מר שקט, סיפור לילה טוב, מאת ריקי זקן. כל לילה, בשעה עגולה, מגיע לחדרי, מר שקט, הנפלא. והוא אינו יודע לדבר, אז איך זה שבכל זאת הוא מספר, הוא מספר. נע לו בנחת בחדר, משכיח כל דבר אחר. מר שקט, מגיע לחדר, נגמר יום נפלא, היה יום מעורר. הערב ירד על החדר, מר שקט כאן, הכל בסדר. אין חושך אמיתי, רק אורות קטנים, עוצמים עיניים. ונרדמים. רק אורות קטנים מתחבאים ומציצים, אורות קטנים מצייצים. ומר שקט נע לו בנחת בחדר, בין צלליות מטייל, ואני מביט בו במיטתי מתגלגל. מתגלגל ימינה, ומר שקט צץ שם. מתגלגל שמאלה, והנה מר שקט, גם שם. שואף ונושף, מר שקט עייף, את ראשי מלטף. והוא אינו יודע לדבר, אז איך זה שבכל זאת? הוא מספר, הוא מספר. נע לו בנחת בחדר, משכיח כל דבר אחר. אין חושך אמיתי, רק אורות קטנים, עוצמים עיניים ונרדמים. לילה טוב.